אנחנו נוטים לחשוב כי אם נשלם דמי ביטוח לאומי כל עוד אנחנו עובדים, נזכה לקצבת זקנה ביום פרישה. לאחרונה, סירב הביטוח הלאומי להעניק קצבה זו למי שעבדה בחברה משפחתית. עורכת הדין שייצגה אותה סבורה כי המקרה מייצג עוד עשרות אלפי עובדות ועובדים במשק. מדובר בעובדת שעבדה 11 שנים בחברה של בעלה. היא עבדה בפועל, היא הייתה מזכירה יחידה בחברה במשך 11 שנים, שילמה דמי ביטוח, מס הכנסה, הוצאו לה תלושים כדין, והיא סברה שהזכויות שלה שמורות. כשהיא הגיעה לגיל זקנה, גיל 62, היא פנתה לביטוח הלאומי וביקשה קצבת זקנה. הוא אומר לה, את עבדת, אבל לא התקיימו יחסי עובד ומעביד לפי כללים שהוא קבע, ולכן אנחנו רואים את העבודה שלך במשך כל השנים האלה במסגרת עזרה משפחתית. את עזרת לבעלך. ולכן את לא עובדת על פי חוק הביטוח הלאומי, ואת גם לא מבוטחת על פי חוק הביטוח הלאומי. הביטוח הלאומי יכול היה לידע את המעסיקים. דעו לכם שאם אתם מעסיקים עובד שהוא קרוב משפחה, אלה ואלה הכללים שאתם צריכים לשמור עליהם כדי שהם יערכו מראש. לאור הסירוב של הביטוח הלאומי להכיר במערכת יחסים של עובד מעביד במקרה זה, דרשה עורכת הדין מנגל מהביטוח הלאומי החזר רטרואקטיבי לפרמיות ששולמו על ידי העובדת במשך כל 11 שנות עבודתה בצירוף ריבית. הביטוח הלאומי מסרב להחזיר את הכספים, והוא מציב תנאים שאין לו שום סמכות בחוק, כמו למשל, תתקנו את כל דוחות החברה ל-11 שנים אחורה. מה לעשות שאי אפשר לתקן? קודם כל, זה לא סמכות של הביטוח הלאומי. ביטוח הלאומי הוא לא רשות המיסים, אין לו סמכות לדרוש תיקונים, ואין לו סמכות לתקן דיווחים, ולהתנות את ההחזר בדיווחים כאלה. ומה גם שאי אפשר לעמוד בתנאי הזה, וכך אנשים מוותרים על הזכויות, הכספים נשארים בכיס הביטוח לאומי, וזאת השיטה. עד למועד סגירת המהדורה לא נתקבלה תגובת המוסד לביטוח לאומי.